אמא שלה הייתה מספרת שכבר בגיל חודשיים התחילה לזמר. תינוקת בעגלה, מלמלה לעצמה ספק נאומים, ספק זמזומים של מוזיקת פעוטות. כשרק למדה לדבר, הייתה מחברת משפטים בשירה והצמידה לחן מתוק לשגיאות שיצאו לה מהפה. אף אחד לא התפלא שכשביקשה הגננת מתנדבים לקריאת שיר מדוקלם במסיבות חנוכה או שבועות, היא הייתה הראשונה שהרימה את היד. בביטחון עצמי שיש רק לילדים בגן חובה, הייתה אומרת את המילים, מקבלת מחיאות כפיים וחוזרת למקומה. כל המכרים של הוריה תמיד אמרו עליה, זאת תהיה פוליטיקאית, זאת תהיה עורכת דין, או לפחות שחקנית או זמרת. עד שלב מסוים הסמיקה ואמרה תודה, אבל בגיל 9 כבר ידעה לענות, מה פתאום? אני רוצה לכתוב שירים. וכשידעה להגיד את זה ברור, קיבלה פתאום אנרגיה כפולה. היא התחילה לנוע בעולם כאילו גילתה את התכלית שלו. אני כותבת שירים, אני מתכוונת לכתוב שירים. שירים הם הדבר שהכי אהבה בעולם. שירים הם כל המחשבות שלה וכל החלומות שלה וכל הזיכרונות שלה. שירים יכולים להיות הכנפיים שלה. כמו ציפורת חופשייה, רוצה לגעת בשמיים. כמו ציפורת חופשייה, מסיתה אל קו המים. אז היא כתבה מחברת עם כריכה מיוחדת, והתיישבה בחגיגיות לכתוב את ספר השירים הראשון שלה. אבל אף אחד לא אמר לה שכל כך קשה לכתוב. את המילים היא לא מצליחה להוציא, ואת הלחן היא בכלל לא יודעת איך כותבים על הדף, רק לזמזם אותו היא יודעת. אז איך לעזאזל היא יכולה לכתוב שיר? איך שנולד זה להתחיל מלפנים ומתגלגל החוצה איך שנולד בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים ופיום. איזה יום והוא הולך לבד, איך שנולד כמו תינוק. היא הראתה לכמה חברות, הראתה למורה לשפה בבית הספר, הראתה להורים. כולם חייכו ואמרו לה, מקסים, אבל לא באמת התעמקו בפוטנציאל. היא רצתה שישאלו את השאלות, שיעודדו אותה להמשיך, שיציעו תיקונים, אבל אף אחד זה לא מעניין כמוה. את אחלה ואת חמודה, את אחלה חמודה, כפיים שיגעון קמפרי. עברה שנה, עברו שנתיים, וכבר היו לה 3 מחברות מלאות במילים על דפים שהפכו בשבילה לעולם ומלואו. ובכל פעם שחשפה מישהו לעולם הזה שלה, אם הוא לא הרים גבה או עקץ בעדינות, היה חוזר ומדקלם מחמאות ריקות שלא קידמו אותה לשום מקום. את אחלה ואת חמודה. בגיל 13 בזבזה את כל החסכונות שלה וקנתה קלידים. היא לימדה את עצמה לנגן כדי שתוכל להקליט את המנגינות שהתרוצצו לה בראש. עכשיו יש לה כבר סקיצות של מילים ומנגינות, והיא יכולה לשלוח אותן למי שרק תרצה. היא תשלח לכל מי שמוכן לשמוע. מישהו בטח יגיד לה שהיא מעולה, שהיצירה שלה חייבת לצאת לרדיו. היא הקליטה, ושלחה, וחיכתה. לפעמים לא ברור אם במציאות או בחלום, הייתה מדליקה את הרדיו ובטוחה שבעוד רגע ישמיעו את השיר ששטחה. לקח לה כמה שנים להתעורר מהחלום. היא אומנם השתפרה בכתיבה, אבל הרגישה כאילו כל העולם לא משתף פעולה עם התוכניות שלה ליצור. זה תחביב מתוקה, את לא יכולה להתעסק כל היום עם תחביב אחד. זה לא רע יקירתי, אבל אחרי הצבא תקחי לך איזה קורס כתיבה, מה את אומרת? ואמא שלך, אני לא מבינה את המילים האלה שאת רושמת. הזמן בורח לה ואין שום סימן שהשירים שלה עומדים לקבל את המקום הראוי להם. שם,
בגיל 16 או 17 או מי סופר, היא טעמה את טעמו של הייאוש. חלומות שבטחו לי, שלומות נראות, לא יכולת להקשיב לחמות. שיר בדרך אליך נרקם בסבלנות עץ, הן תיקח ותאמץ אותו ללבבך. ערב אחד כשישבה והרהרה מה עוד נותר בידה לעשות, שמעה מהמטבח את צליליו של שיר מוכר שהחזיר לה את האמונה. נו, זה מה ששירים אמורים לעשות, לא? יהיה מה שליבי מבשר לי, עוד יהיה לי קצת ממה שחסר לי. למה לא? תגיד לי למה לא? בשבילי וגם בשבילו. יום אחד אולי אפרוס כנפיים, יום אחד תראה שלא אחד, יום אחד אולי אפרוס כנפיים, וזה יהיה כל כך נחמד. באותו הרגע היא התיישבה בחגיגיות מול המחשב ושאלה את הצ'אט, איך אני יכולה להפוך למשוררת מפורסמת? התשובה לא איחרה להגיע. את יכולה למשל ללמוד מסיפוריהן של יוצרות אחרות שהתפרסמו בישראל ולקחת השראה מהדרך שעברו. זה רעיון לא רע, חשבה לעצמה. עם מי אני יכולה להתחיל?